4x4, בית אביחי, אנחנו בסדרת מפגשים בראשית האביב הזה, בעקבות 4 בנים שמדובר עליהם בהגדה, החכם, הרשע, התם, ושאינו יודע לשאול. אנחנו ניסע איתם, עם 4 הבנים, למסע בעקבות הספרות העברית לדורותיה. נתחיל בהגדה ונמשיך ממנה עד לספרות בת זמננו. והיום אנחנו פותחים את הסדרה במפגש עם החכם, על החכם, עם החכם, פרופסור אריאל הירשפלד. שלום אריאל. שלום בילה. איש החוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית בירושלים. אנחנו מתחילים איתך את סדרת השיחות שלנו, ואנחנו עם החכם בהגדה. אז אומרת ההגדה, כנגד 4 בנים דיברה תורה. 1 חכם, ו1 רשע, ו1 תם, ו1 שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח. אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. החכם הזה, מה הוא אומר ומה עונים לו? זה לא כל כך פשוט. מה אומר החכם ומה עונים לו? אני חושב שקודם כל הוא רוצה שהאדם יחשוב על החוקים בכלל על מכלול המנהגים שסביבו. מה המשמעות שלהם? שהוא לא יהיה נתון בתוכם באופן סביל. עצם השאלה שלו, מה העדות והחוקים, היא הדבר החכם. והמעניין הוא בכלל לפתוח את הרשימה הזאת בחכם דווקא, שהעמידה שלו יש בצד פרובוקטיבי. יש בצד שפורע את השקט ואת ההסכנה עם מה שקורה. זה העיקר בו. מה בעצם מבדיל בינו לבין הרשע? על הרשע עוד נדבר עם הסופרת דורית רביניאן. מה מבדיל בינו לבין הרשע? הרשע אומר מה העבודה הזאת לכם, ובגלל הלכם הוא נחשב רשע, והחכם אומר מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אתכם. מה ההבדל בין עמדת ההתרסה של החכם לבין עמדת ההתרסה של הרשע? החכם ברור שהוא חושב על אותם דברים שהם עדות וחוקים. הוא מזמין את כולם להיות איתו בתוך המחשבה הזאת. הרשע באמת מוציא את עצמו מן הכלל. מה העבודה הזאת לכם? מה אתם עושים שם בכלל? אני לא חלק מכם. אתה שנינו מורים, אריאל. אתה מכיר את התלמידי החכמים, תלמידי חכמים? התלמיד החכם, ששואל, לך אין תלמיד יותר חכם ממך, נכון? לי יש הרבה. תמיד יש. תמיד? בטח. או תלמידות חכמות. כן? גם, לא, יש, ועוד איך. ששואלות את השאלה שבתוכה מצויות כבר כל התשובות. נכון. מה עושים? איך עונים להם? נכון. איך עונים להם? קודם כל, לגמרי ברור שכשאנחנו מורים, אנחנו לומדים, ואנחנו לא שוכחים את זה. זה מאוד כיף בסך הכל. לאורך השנים לראות שכמעט בכל כיתה יש כאלה שמלמדים אותך ואותך, דברים שלא חשבת עליהם, כולל על דברים שלימדת אותם ולימדת אותם עשרות פעמים. והחוכמה של התלמידים, קודם כל, העניין אם היא עולה או לא עולה עלינו, ברור שהיא כן עולה, משום שאלה דברים שאין להם שיעור לחוכמה הזאת, והיא תמיד יותר ממה שהיה קודם. במובן הזה, ובמיוחד כשהיא באה על צעירים, והצעירות מפיחה בה זו רתיחה כזאת נהדרת. העמדה הזאת של מהם החוקים, היא אולי הדבר המרתק ביותר שאנחנו יכולים לחשוב עליו. כי זה הבסיס למחשבה לא רק המדעית, אלא המחשבה המטאפיזית, שהיא לא מקבלת חוק, אלא שואלת מהו. ומה עומד מאחוריו, מה הסיבה והמסובב. אז השאלה הזאת האמיצה, הפותחת, הפורעת, איך עונים לה? הרי המבנה של המדרש הזה, שמובא בספרות הקדומה כמה פעמים, הוא כזה שבכל פעם מייחסים את אחד הפסוקים שבהם מדובר בתנ"ך על ההגדה, לאחד מן הבנים,
הם מביאים את הפסוק, מציבים אותו בתור השאלה של הבן, והתשובה שניתנת היא כבר לא תשובה מהתנ"ך. אז איך אתה מבין את התשובה של ההגדה? אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. אתה מדבר על התעוזה שבפתיחה. מה החוקים? ובתשובה, בנימה של התשובה, בנגינה של התשובה, אני שומעת איזו הצבת גבול. אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. המילים האחרונות של מסכת פסחים. גם אם אני לא מבינה, ככה פרשנים נחלקים באופן שבו הם מבינים את הפסוק הזה, אבל אני שומעת כאן את הצבת הגבול. אז מה אמרת על השאלה שמעתי? מה דעתך על התשובה? התשובה הזאת היא גם כן, היא הרי קצת תלוית פיסוק. איפה עוצרים בה? אם עושים עוד עצירה אחרי אין מפטירין אחר הפסח. ואז כאילו, יש עוד משהו, אפיקומן, או שמקבלים את זה בעצם כציטטה שסוגרת את המסכת, ואז אומרים, בעצם מה שכללנו בדבר הזה זה את המסכת כולה. ואם אנחנו מדברים על המסכת, אנחנו רק מתחילים לדון בה אם קוראים בה ולא גומרים. זה לא ייגמר אף פעם. משום שהמסכתות האלה לא גררו אחריהן רק את התלמוד, אלא גם את כל מה שנגזר ממנו, ואת כל מערכת המחשבה הזאת, שהיא כולה שואלת כל הזמן מה העדות והחוקים האלה. אז אנחנו נצא מהחכם של ההגדה אל עבר, נתחיל באנשים שהכינוי חכם הוצמד אליהם באופן ככה, או כמעט לא אומרים את שמם, נתחיל בשלמה המלך, שלא רק שהוא חכם והחוכמה מיוחסת לו בהרבה מאוד מן הפסוקים שמתארים את הסיפור שלו בספר מלכים, אלא ששמתי לב לקראת הפגישה שלנו היום, שחירם מלך צור אפילו אומר, אתה בן חכם, אלוהים נותן לאביך דוד, הוא אהב את דוד, ואומר עליו חירם, אחרי ששלמה מבקש מחירם שיכרתו לו ארזים מן הלבנון בשביל בניית המקדש, אז חירם שמח, ויהי כשמוע חירם את דברי שלמה וישמח מאוד, ויאמר ברוך אדוני היום אשר נתן לדוד בן חכם על העם הרב הזה. אז מעבר לזה שזה שייך לדרמה של להיות שלמה בן דוד, בן המלך, חשבתי שבהקשר של ההגדה זה מעניין לעבור מהבן החכם, כי הרי זו דרמה שם, אנחנו דיברנו על תלמידים ומורים, אבל הרי כל הקטע הזה בהגדה מציב את הדרמה של אבות ובנים, אז חשבתי שיפה גם להתבונן בחוכמתו של שלמה כבן חכם. פתאום חירם קורא לו, לאיש הזה שכתב את משלי ויחסים לו את כתיבת שיר השירים ומשלי וקהלת, הוא בן דוד, הוא בן חכם. יש כאן עוד דבר מעניין, והוא שחירם רואה את זה כדבר שקשור בהיותו ממונה על ומלך של העם הרב הזה. להיות מי שלוקח על עצמו, להשגיח בעצם על העם הזה, במקרה הזה, זה לא זו בלבד שזה דורש חוכמה אדירה, הוא אומר שיש לו את זה. וכשאנחנו חושבים על משפט שלמה, הדבר שיש לפניו בדיוק היא בקשתו של שלמה, לקבל מאלוהות חוכמה, כדי שיוכל להיות מנהיגו של העם, ושם הוא משתמש בביטוי הרבה יותר קשה מאשר העם הרב הזה. מוכנה לקרוא את הבקשה שלו? אלוהים אומר לו, הוא נראה אליו בחלום הלילה, בפרק ג' בספר מלכים, א', ואומר לו אלוהים, שאל מה אתן לך? ויאמר שלמה, אתה עשית עם עבדך דוד אבי חסד גדול, כאשר הלך לפניך באמת, ובצדקה ובישרת לבב עמך, ותשמור לו את החסד הגדול הזה, ותיתן לו בן יושב על כיסאו היום הזה. אתה אדוני אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטון לא ידע צאת ובו. ועבדך בתוך עמך אשר בחרת עם רב אשר לא ימנה ולא יספר מרור. ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה? הוא מבקש ממנו לב שומע לשפוט את עמך. את עמך הכבד הזה. כן. זה עם כבד. ברור שהעם הזה הוא סיפור קשה. והוא יודע את זה הוא כבר יודע. ועכשיו הדבר שכבר מגלה את חוכמתו,
זה האופן שבו הוא מנסח את בקשתו. ושהוא חושב שלהיות בעל לב מבין, וגם להבדיל בין הטוב והרע, זה העניין. והבחירה בדבר הזה, המבין הוא בינה, והוא יכולת להבדיל, והדבר הגדול זה שהוא ידע להבחין הבחנה מוסרית. בין טוב לרע. בין טוב לרע. איך זה קשור לשומע? זה צירוף מאוד מעניין, לב שומע. לב שומע. מה עושה כאן השמיעה? קודם כל, הוא ער, שומע, קולט, שומע מכיל את כל החושים. את כל ההיותו פתוח ומסוגל לקלוט, והוא דרוך לקראת, הוא רואה את אשר לפניו. ואתה אומר שיש כאן קשר הדוק להבחנה בין טוב לרע, ליכולת להבחין בין טוב לרע. קודם כל, הוא רואה את זה, כך הוא מנסח את זה. אז החוכמה באמת מובחנת, אנחנו חוזרים לחכם ולרשע. אני הייתי מצפה שבסדר הבנים בהגדה, אחרי החכם יבוא הטיפש. בטח יש שם גם טיפש. אבל לא, אחרי החכם בא הרשע. לגמרי. כאילו, זה מעניין שאלה שני הכתבים. האם לא יכול להיות חכם רשע? אז על פי הדבר שאנחנו עכשיו פוגשים כאן, לא. וזה הדבר היפה. אני חושב שזה גם מה שמסתתר במתח בין החכם והרשע. אין להם שום עניין בטיפש, וגם המילה טיפש בפני עצמה, למרות שהיא מילה זקנה לא פחות מהמילה חוכמה. מאוד נעים להגיד אותה גם. זה כיף גדול, בוודאי, כיף אדיר, אבל מה היא באמת אומרת זה בכלל לא פשוט. כן. אפילו ארזמוס שהקדיש לטיפשות עודה כזאת בספרו הנפלא, שבחי הסכלות, הציג שם טיפשות די חכמה בענייני טיפשות וחוכמה. מה שיש כאן זה שהחכם עסוק בטוב, וזאת החוכמה. החוכמה על פי הסיפור הזה, וההוכחה היא המשפט האדיר הזה, זה אולי אחד הסיפורים הכי יפים בעולם. הסיפור הזה על משפט שלמה, שבא להוכיח בדיוק שהוא קיבל מיד בדיוק את מה שהוא ביקש, ושצלחה עליו הרוח האלוהית, והיא מתגשמת במשפט. והמבחן של המשפט הוא קשה מאוד, הוא מעניין נורא, והוא קשור בטוב שהוא לא פשוט. משום ששתי אנשים מציבות דבר שיש בו סכנה נוראה. אתה באמת צריך לדעת מי זו מי בסיפור הזה, ואין לנו שום הוכחה. האישה האחת שכנראה הרגה את תינוקה, והאישה האחרת שהוא נותר בחיים, מי אומרת אמת? ואיך נדע? עכשיו מיד הוא יודע, אבל הוא יודע בדרך מסוכנת נורא. הוא מבקש חרב, הוא מבקש לחצות את התינוק. והרי, קודם כל זה הימור. ואם זאת לא תהיה מספיק אמיצה. ומה, הוא צריך גם לסמוך על חוכמתה ועל אהבתה את בנה. והוא סומך על זה. משום שהוא יודע שאהבת אם היא איתן טבע. זה יפה, זה אולי קשור גם למה שהתחלנו בו ביחס להיותו בן. יש פסוק שאני מאוד אוהבת, מלך מלך, אבל יש פסוק בהתחלה שמספר איך אמא של המלך יושב, ובפרק ב' על בת שבע, ויקם המלך לקראתה וישתחו לה, וישב על כיסאו וישם כיסא לאם המלך ותשב לימינו. מלך מלך, אבל יש אם המלך ויושבת לימינו. אלא מה? והוא בתור הבן של בת שבע, אולי לפני מספיק אימהות כדי לדעת את זה. עכשיו צריך להיות מאוד חכם כדי לדעת לבקש חוכמה. זאת אומרת צריך חוכמה כדי לדעת לבקש לב שומע. אז זה העניין. אני חושב שמה שמגלה החלום הזה והמשאלה מהאלוהות הוא שהחוכמה תמונה בו. והוא בעצם מבקש שהיא תהיה לגביו אובייקטיבית. כלומר, היא תקבל, כלומר, האלוהיות שלה, זה שהוא יבין אותה כדבר אבסולוטי. זאת אומרת, זו בקשה לעצמיות גדולה. זו בקשה שהאל יהיה לגביו הזולת הגדול שיעצים אותו, וייתן לו
או ייתן לו את תחושת התוקף שרק אלוהות, או רק הדבר החיצוני לך יכול להעניק לך. ובמובן הזה זאת אבהות אינסופית. זה מעניין כי שלמה הוא ממש צומת, דוד אומר לו, כשדוד מצווה אותו בהתחלה, בתחילת הסיפור, הוא אומר לו, ועשית כחוכמתך, אתה תדע מה לעשות עם יואב בן צרויה, ואתה תדע מה לעשות עם שימי בן גרה, כי אתה הרי חכם. זה מעניין שחוכמתו קודמת, הוא מוכרז על ידי אביו אני שואלת, החוכמה מאין תימצא? יש צומת אצל שלמה מצד אחד של משהו שנובע מתוכו, ומצד שני אתה אומר, חשוב לו שהנביאה הזאת תקבל את התוקף האלוהי? אין, it takes two to tango תמיד, ואדם לא יכול בלי זולת. הוא לא יכול בלי אב או אם, כפי שאב לא יכול להיות אב בלי אם, וכך גם אדם לא יכול להיבנות בלי זולת שיבנה את עצמיותו. ואין זולת יותר זולתי מהדימוי הזה של האל בחלום פה. לא כל האלוהים במקרא מופיעים בצורה כזאת, כפי שהוא מציג אותו כאן, שיש בה צד אינטימי וקרוב וכל כך מלא אהבה. כן, שמציע וברור שהדבר הזה יינתן. עכשיו, האינטימיות שיש בדבר הזה, היא זאת שנותנת לנו את התחושה שמדובר בהורות גדולה. זה מעניין שההורות הזאת, ההורות האלוהית הזאת, היא הנביאה של יכולת השיפוט שלו, של הדבר הזה שהוא קשור לחוקים ולמשפטים, לעדות ולחוקים ולמשפטים. אז יש כאן משפט, אבל אם אני ממשיכה ככה לדפדף בסיפור של שלמה, אני רואה את זה שיש כאן גם משפטים במובן התחבירי. אני רוצה ככה לעבור מן המשפט אל שלמה איש המילים, ואל שלמה המדבר, אל שלמה המבין והשומע. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב כחול אשר על שפת הים. זה מעניין, שרוחב לב, אנחנו ככה מתחילים לאסוף, גם טוב, גם שמחה, גם רוחב לב. זה עסקה כדאית חוכמה. אני רואה, כאילו, אתה קונה אחד, אתה מקבל את הכל. ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם, ומכל חוכמת מצרים, ויחכה מכל האדם, מאיתן האזרחי, ואימן, וחלקול, ודרדה, בני מחול, ויהי שמו בכל הגויים סביב. וידבר 3,000 משל, ויהי שירו 5,000. וידבר על העצים מן הארז אשר בלבנון, ועד האזור אשר יוצא בקיר, וידבר על הבהמה, ועל העוף, ועל הרמס, ועל הדגים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, זה ככה מביא אותנו אל הקשר שבין חוכמה, דיברנו על הקשר בין חוכמה ולמשפט, על הקשר שבין חוכמה לשירה, על הקשר שבין חוכמה לשפה. איך אתה מבין את הנוכחות של המילה חוכמה בהקשר הזה? של 3,000 משל והאיש שירו 5,000, וידבר על העצים ועל האבנים. זה לא או. עולם המשפטים והחוקים הוא לא מדור אחד שנבדל מעולם המשלים והמוסר והאהבה שנגזרת גם כאן מן הטוב. זה עניין אחד. לחוקים, מעבר להיותם חלקם נתונים ככה מגבוה, כמו 10 הדיברות, אבל גם בתוכם יש זיקות עמוקות מאוד בין דבר שהוא בגדר חוק לדבר שהוא בגדר אהבה, ובגדר חיים בניגוד למוות, כולל לא תרצח, וכמובן כבד את אביך ואת אמך. וכאן זה לגמרי ברור, כשהחוכמה מגולמת. האהב קשור גם לעולם של החוק, לחוכמת החוק? אני חושב שהחוק הוא חוק במהותו קשור במוסר. והמוסר קשור בטוב. קשור בסופו של עניין בחיים ובאהבה. הדבר הזה הוא רצף. זה נכון שהם נראים בסוף כאילו הם נבדלים, וצורת הדיבור שלהם והרטוריקה וצורת העיון בהם היא שונה, אבל הם נוגעים זה בזה. לגמרי. והמשפטים במובן של פסק דין עשוי ממשפט שהוא במובן של תחבירי, במובן של דיבור בעברית. הדבר הזה חופר גם באנגלית למשל, סנטנס. הוא גם פסק דין, וכאן זה מאוד בולט. ולגבי שלמה, הם הרחיבו את מושג החוכמה שלו לדיבור אל החיות,
שהוא הורחב אחר כך במדרש בצורה כל כך יפה, וזה משום שהוא באמת קולט את האדם בתוך ההקשר הגדול שלו, של הבריאה כולה. ליד החיות, עם החיות, ליד העצים, מהקטנים ביותר ועד הגדולים ביותר. האדם הוא בתוך היקום. ואני חושב שככל שאנחנו רואים חכם, יותר חכם בתולדות האנושות, הוא יותר ככה. כלומר, הוא יותר רואה את האדם בתוך הקשרו השלם, בתוך איזו הרמוניה גדולה ורחבה יותר ויותר, ולא כאיזה דבר נבדל שעומד כאיזה אי מגורש מגן עדן ושאין לו זיקה אליהם. אני חושבת ככה בחיוך על זה שאתה אומר שחכם אמיתי מקיף את כל הקיים, את היכולת לדבר עם כל הקיים. מילא עם העצים ועם האבנים, אבל נראה מה קורה בינו לבין מלכת שבא. זאת אומרת שהיא שומעת את שם שלמה, ותבוא לנסות לו בחידו. והיא בירושלים, תמיד נראה לי שהיא קראה את הפואמה של עמיחי על ככה, מלכת שבא, היא קצת חידתית הפואמה הזאת. ותדבר אליו את כל אשר היה עם לבבה. זה יפה הפסוק הזה. כל אשר היה עם לבבה, ויגד לשלמה את כל דבריה. לא היה דבר נעלם מן המלך אשר לא הגיד לה. ותראה מלכת שבא את כל חוכמת שלמה והבית אשר בנה. והיא באמת מדברת אחר כך על הטוב. היא אומרת, לא האמנתי. והנה הוספת חוכמה וטוב אל השמועה אשר שמעתי. אנחנו חוזרים למילה טוב. נכון. אבל אז טוב ורע אני מבינה. אבל נגיד טוב ורע עשינו וי. דיברנו. אבל תסביר לי מה הולך כאן ואיך זה קשור לחוכמה. מלכת שבא מגיעה, והיא מדברת אליו את כל אשר היה עם לבבה, על מה היא אמרה לו. והוא אומר לה את כל דבריה, לא היה דבר נעלם מן המלך אשר לא יגיד לה. מה היא אומרת לו ומה הוא אומר לה, ואיך זה קשור לחוכמה. קודם כל הוא הקשיב לה, באמת, למרות שהיא מלכה. כלומר, זה לא שיח טקסי וכל מיני ענייני נימוסים, דברים כאלה. הם דיברו זה עם זה ברצינות. והיא סיפרה לו את כל מה שהיא חושבת וחשה. זה נורא יפה, זאת אומרת שיש לה אפשרות ממש להרגיש את הלב שלה. נכון. במסגרת ביקור בינלאומי, זה כמו פרק בהכתר. נכון? אבל הדבר המרתק בסיפור הזה שהוא מביא, זה כמעט המקום היחיד במקרא, שאנחנו מבינים ששני בני אדם ועוד גבר ואישה ועוד מלכים שוחחו זה עם זה באמת. והדבר היוצא דופן, וכך זה איש חכם, הוא מקשיב. הוא גם אומר לה את מה שהיא אמרה לו. זה ממש מדהים. הוא אומר לה, היא אומרת לו את כל מה שהיה בליבה. מה יש לו יותר להגיד אחרי שהיא אמרה את כל מה שהיה בליבה? הוא לא מדקלם בחזרה את כל מה שהיא אמרה. מה הוא עושה? הוא אומר על זה משהו. אנחנו לא יודעים מה. הוא ענה לה. הוא פשוט ענה לה, אבל הוא ענה לה באמת. והוא ענה לכל מה שהיא אמרה. אולי זה לקח שבוע. כל מה שכל אחד אמר שם. אבל הוא באמת הקשיב עד הסוף. עכשיו, היא נדהמה. עכשיו, זה באמת מדהים. אנשים שמישהו מקשיב להם באמת עד הסוף, גם היום. אם באמת הוא מקשיב להם, והוא באמת זוכר מה הוא שמע, הרי זה מכה בתדהמה. משום שבסך הכל... הוא באמת ביקש לב שומע. נכון. כן, הוא קיבל. נכון. הוא היה לה באמת זולת. כן. עכשיו, באמת להיות זולת, האפשרות הזאת, היא הרי אינסופית. כן. ואת זה הוא היה. הוא לא היה על אנושי. הוא היה אנושי, אבל הוא היה אנושי 100%, שזה אדיר. אתה חושב שהם קראו שירים של אלתרמן? אני חושב שאם הוא דיבר עם החיות, אז הוא יכול היה להגיע גם לזה. כלומר, הייתה לו קפיצת הדרך והזמן. כן, כן. שזה הייתה איכשהו התחלת המסע המשותף שלנו אל עבר הגיבור הנוסף. קשה להיפרד משלמה. מאוד קשה. אני גם בת שלמה. אתה זוכר את אבא שלי שלמה הטוב והחכם. כן. אז אנחנו עוברים לנתן החכם, לנתן אלתרמן, שהכינוי החכם מוצמד לו הרבה מאוד פעמים, נכון? על פי נתן החכם של לסינג. כן. כן, המחזה מהמאה ה-18. לא, זה הרבה יותר מדויק מזה. נתן החכם שם הוא מי שמוצא בעצם פשרה בין אויבים גדולים מאוד בעולם.
הוא מוצא דרך שהיא מלאת חוכמה ופיקחות. לא ניכנס לזה כאן, אבל לדבר על מאבקים תיאולוגיים. אתה מדבר על נתן החכם של לסינג, כן. והוא שם, הוא יהודי. והיותו של היהודי העומד בין המעצמות, ומוצא דרך לדבר בתוך השילוש הזה, זה אחד הדברים שהפעילו את הצירוף נתן החכם לגבי אלתרמן, וכמובן הוא באמת היה חכם אדיר. קודם כל הוא היה חכם באיזה מובן מעשי. הוא בכל כמה שבועות פרסם טור בעיתון שמפרש למען היישוב בארץ ישראל ואחר כך במדינת ישראל את מה קרה לו. גם אם זה היה אסון וגם אם זה היה חג. הוא נתן לו משמעות בצורה של שירים. שנונים מאוד, וזה הטור השביעי המפורסם. אבל חוכמתו הייתה הרבה יותר מזה, משום ששיריו הם באמת שירת חוכמה. הם באמת, יש בהם מתכונת המשלים הגדולים. והוא גם רצה שהם יהיו כאלה, אבל הם באמת היו כאלה. וקוראיו, הדור ההוא, שצמח על שירתו, אלה אנשים שהתחילו לקרוא ב-1940 ואילך, ואחר כך בשנות ה-50, לא יכול היה להתעלם מהחוכמה הזאת. והספרים האלה הם באמת ספרי חוכמה. אז בוא נפתח. מה נפתח? בשמחה. אני חושב שראשית כל, בזיקה לחג הפסח, את שירי מכות מצרים. המפתיעים שלו. לגמרי מפתיעים. הם שירים על חורבן של עיר או ציוויליזציה שהיא מצרים. כלומר, היא לא אנחנו דווקא. עכשיו, זה נכתב בעיצומה של מלחמת העולם השנייה, וזה גם התפרסם לקראת סופה. ב-44, כן. 1944. במובן הזה, הסיפור של מכות מצרים כאן נסוב על כל מי שנחרבה לו מדינתו וארצו וחייו וכל הציוויליזציה שסביבו, ולאו דווקא אנחנו או היהודים. מצד אחר, היא יהודית מאוד, הפואמה הזאת. היא אגב נשענת על עוד איזה מדרש מרתק בתנחומה, שמפרש את מכות מצרים כאילו היא תכסיס של מלכים, כאילו היא האופן שבו מלכים הורסים מדינות. וכל מכה מפורשת שם כסוג של מצור, זה מצור הדרגתי, שאדם קודם כל ואחר כך צפרדע וכן הלאה, והם באים, והם משל למכה מלחמתית בעצם. וזה מה שאלתרמן עושה. זאת אומרת, מה שקורה כאן זה שזה הברד והערוב וכל הדברים האלה, הם מכות של אסון מלחמתי, לא רק מודרני, אבל גם מודרני. כאילו עשו אותם במעבדה בסין. כן, כן. יש בזה משהו, כן. וקודם כל, הוא הופך את מכות מצרים למשל גדול, ואחרי מלחמת העולם השנייה זה כבר לא קשור בה. זה קשור בעצם בהימצאות בתוך אסון. וקודם כל זה דבר חכם לנתק את האסוניות מאיתנו. אנחנו לא, אין לנו קושן על אסונות. זה גם חכם במיוחד אצל מי שנשא את דברנו. אצל מי זאת אומרת, זה בעיניי יכולת מאוד מאוד גדולה. לכתוב בבת אחת את הטור השביעי, שבו הוא ממש מדבר בשם האנחנו הזה. נכון. אבל הוא באמת הקפיד להבדיל. הוא אחר כך ניסה לצרף דווקא את התחומים האלה. אבל הוא הקפיד להבדיל בין השירה הסמלית הגדולה, שהיא שירת חוכמה, כמו כוכבים בחוץ ושמחת עניים, ושירי מכות מצרים, וכל מה שהוא כתב גם אחר כך, לבין שירי העת והעיתון. הוא הבדיל בין התחומים האלה. שירה זה כאן, ובעיתון זה באמת נוגע ביומיום. אז אני סקרנית לשמוע את הקריאה שלך בשיר ולשמוע איפה אתה רואה את החוכמה מעבר למה שאמרת באופן כללי, היכולת לראות את ההקשר הכולל, כי
בדרך כלל כשמדובר באלתרמן או בשירים האלה, במחוזות האלה של כוכבים בחוץ, של שמחת כוכבים בחוץ, מדובר דווקא על איזה, זה לא החוכמה, נתן זך, הטענות שלו לא היו נגד החוכמה, אלא נגד משהו אחר. אז אני רוצה לשמוע כאן את החוכמה. איפה אתה מאתר בתוך השיר הזה את החוכמה? אז קודם כל אני רוצה לקרוא אז את השיר. כן. אני רק אסביר שכל אחד משירי מכות מצרים עשוי כדיאלוג בין אב ובן. אלה גיבורי הסיפור. והבן חווה את האסון ביחד עם אביו, אבל הבן נבהל ונדמה לו כבר מהמכה השנייה שהוא הולך למות. והאב, כמסתבר, מסביר לו מהן המכות האלה ומה משמעותן. כאילו הוא כבר יודע מה זה. הבגרות האבהית היא לדעת גם את מהלכו של החורבן וגם את המשמעות שלו. וכשמגיע החושך, כך זה מתנהל. קודם כל המספר, כאילו המשורר, מציג את האסון. עכשיו הוא פונה אל העיר עמון, העיר המצרית עמון. אז חושך גח עמון, בלי צל ודמדומים. קם מרבצו, ויח בשבט הסומים. קוראו אליו עינייך, לרווחה קוראו. ויחשכו שמייך, ימייך, כשברים קראו. הוא המוריד מסך עלי תולדות גויים, אשר מלאו כל תוף וחלילי רועים. הוא חושך, הניבט, כעד לגמר מלאכות, משחור שברי בזלת בבתי הנחות. ליל אין תנומות עמון, ליל אין שואל בנה, הכל נשלם עמון, בדעת, בתבונה. רק נער מארסו, נושא ראשו הסב. אבי קורא הבן, בכורי עונה האב. אבי אייכה אב, חשך לי משכבי. תמוש אותי אבי, תמוש אותי אבי. אל תעזבני אב, אם חושך כהרים, עוברהו אב רחום כמו הציפורים. בכורי, בכורי הבן, לא יפרידנו חושך, כי אב ובנו קשורים באבותות של חושך, באבותות חרון ובכי עיוור וחם, אשר לא פה נטבו ולא בזה סופם. אבי, אל אור גדול נבוא כאל ארמון, בכורי, באור פלאות מחר תאור עמון. עמון צופה אבי נוקבות עיני ההר, מחר לילך בכורי, היכון לליל מחר. השיר הנוקב הזה הוא שיר על מוות מתקרב. כלומר, הם נמצאים בתוך עולם שהולך וחשך עליהם. ומכת החושך כאן באה באמת אוטוטו לפני המיטה עצמה. הם מתים שניהם. אבל המרתק הוא שהאב אומר, בחושך הזה, הקשר בינינו, לא זו בלבד שהוא קיים. אתה לא צריך שאני אגע בך. אני פה, אלא שהקשר שלנו עשוי מן החושך הזה. אותו חושך, אותו צל, אותו מסתור, אותה אי ראייה. אותו הדבר שהוא אחרי כל המלאכות, הדבר הנצחי הזה שנמצא בבתי הנחות, זה החומר שממנו הקשר שלנו עשוי. ועכשיו הוא מוסיף עוד משפט, והמשפט הזה מדבר על אהבה. אבל הוא לא מדבר עליה באיזה אופן מתקתק. הוא אומר, אנחנו קשורים באבותות של חושך, זה אבותות חרון ובכי, עיוור וחם. כדי לגמור עם הדיבור מהר, הוא לא מוסיף שזה גם שמחה וגם צער וגם חרון.
כי הרי מיד יאמר, אבל גם כעסת עליי, וגם אני עליך בלי הרף. וברור, אבל חרון ובכי, וגם הבכי הוא עיוור, משום שהוא הרבה יותר עמוק ומורכב ונוגע מהדברים הנגלים לעין. והוא עיוור וחם, מזה עשויים האבותות שלנו. עכשיו הוא מוסיף עוד דבר, ותדע לך שהאבותות האלה, כלומר מה שקושר בינך לביני וביני לבינך, לא התחיל פה ולא נגמר פה, כלומר לא בזה, לא בעולם הזה, וגם לא בעולם הזה הוא נגמר. אנחנו המשך ויהיה לנו המשך, ואנחנו בתוך משך אדיר. אלה אבותות שאנחנו רק פרק בתוכן. זה מעניין שהגענו לזה משיחה שהתחילה באיך עושים סדר בתשובות שאב עונה לבן, ואנחנו מגיעים למחוזות האפלים של הסיפור על האהבה וחושך, עם נכון. הגלגול שלה, וימש חושך, איך הוא אומר, איך הביטוי הזה מהתנ"ך, וימש חושך, והוא משתמש בו מתגלגל בדיוק כאן. לתמוש אותי אבי, אבל מאחורי הקלעים יש גם את הפחד מהרמייה, אני חושבת של עשיו ויעקב. נכון. יש כאן הרבה אפשרויות לשמוע את זה, ואני פשוט מעניין אותי איך אתה מנגן את המנגינה הזאת ליד השורות המסיימות את השיר קץ האב מתוך שמחת עניים, שרואה אור ב-1941, ששם אין בן ואב, אלא יש בת ואב, כי האב לא ימות, אומר האב לבת, כי הוא אב לאין קץ, כי שאולה ירד חיים, אפלו הפנים וחשכו הרואות, בכי לטוב לך מאח ורע, שפתי האב אינן נאות, אך כל האב עוד יישמע. איך אתה תובע את האב והבת מהשיר הזה אל האב והבן? האם אתה תובע? בבא. את כבר תבית את זה. זה. כפי שהאב שם מת או גובע, והוא לא מפסיק להיות אב. קודם כל, הוא הרי חושב שהוא מנהל את העניינים ואחראי על הכל, גם כשהוא גוסס וכבר לא יכול לדבר. משום שהוא אב עד קו הקץ. אבל לגבי אלתרמן, הדבר האנושי והגדול, שהוא האהבה והוא הערבות ההדדית, הוא אינסופי, הוא לא מת. וזה לא באמת שהוא מת, משום שהוא חל על אנשים שסביבו הלאה, וגם אבותינו המתים ממשיכים את חייהם בנו. וכוחם הזה לא נגמר אף פעם. הוא גם לא ייגמר. אז אריאל, החוכמה גלומה בזה שמנוסחת כאן אמת אנושית עמוקה, נכונה לא, זה תמיד. היכולת לתת לה גם פתחון פה, כצעקתה. משום שלהגיד אותה בכל ענות חלושה, או לא לדעת אותה, זה לא בא בחשבון בעיני אדם כמו אלתרמן, או שלמה המלך. ואיך זה מסתדר עם החוויה שיש לחלק מהקוראים שלו של אי מובנות? הרי חוכמה אמורה להיות בהירה. מובנות היא לא רק הדבר הרציונלי המתפרט לציטטות וסימני שוויון. מובנות גדולה עוצרת בתוכה גם אי-הבנה. זה בכי עיוור. העיוור חכם יותר מן הרואה במקרה הזה. והחושך כולל יותר מאשר האור בשיר הזה הספציפי. זאת אומרת, ההבנה, החוכמה האמיתית כוללת בתוכה גם הבנה וגם אי-הבנה, זה ביחס לקליטה, לאפשרות הקליטה שלה. לא, אני חושב פשוט שהמילה הבנה בפינו היא לא רצינית. היא מחזיקה רק דברים מאוד רציונליים ושטחיים. וזאת ההבנה שאנחנו מתחנכים עליה, אבל היא לא רצינית. להבין באמת, זה כמו ששלמה אמר, זה כמו הנותן לשכבי בינה. בינת השכבי היא לא דברים שאפשר למצוא בחומרי עזר לבגרות. וליצור, באמת, עכשיו אני לא מדברת על ההבנה, אלא על היצירה. אני קראתי לאחרונה את הספר החדש שלך, משותף שלך ושל דן מירון, הכוכבים לא רימו. אני אוהבת מאוד את הספר שנכתב על ידי שני כוכבים שלא נשארו בחוץ, והם לא רימו. דן מירון, ואתה זה יפה, שמורה ותלמיד,
אני לא יודעת אם בתודעה שלך הייתה לך הרגשה שאתה כותב ספר על אלתרמן עם המורה שלך, או עם החבר שלך לדרך, או זה מעניין לחשוב ככה לאור ראשית השיחה שלנו, על השני חברים שיצאו לדרך בספר הזה, על אלתרמן, ונדהמתי, למרות ששמעתי אותך מדבר על המוזיקליות של אלתרמן לאורך השנים, היו שם קטעים שאני ריכזתי את כל היכולות המתמטיות שלי והמופשטות שלי, יכולת ההפשטה שלי, כדי להבין את הפלא שאתה מראה שם ביחס למה שגלום בחוכמת, איך אני אקרא לזה, החוכמה הממש כמעט תורת הנסתר, שקשור לצד של העיצוב המוזיקלי, הריתמי, הפרוזודי באיזה מובן רחב. ואני רוצה לאור מה שקראתי שם לשאול אותך על השאלה של התכנון או הקשר בין תכנון, התכוונות לבין חוכמה. זאת אומרת, האם החוכמה דורשת גם, הממד הזה הלא רציונלי בתוך התהליך של העשייה, ואיך הוא מסתדר יחד עם המבנים הכל כך מדהימים שאתה חושף בשירה שלך. הוא חי את הצורות האלה, וכותב אותם עם המשקל והזה. כשאלתרמן חושב, גם, אגב, זה נכון עליה גולדברג ועל ביאליק, הוא מיד חושב במשקל. רואים את זה אפילו במקומות הספורים שהוא השאיר כתבי יד, שכשהוא כבר מנסח משהו זה כבר במשקל. אבל ברור שהוא גם רצה להיות קשור בכמה דברים שיש בהם איזו אמת גיאומטרית, שהיא לגביו אמת, משום שהיא מצויה גם בקונכיות, וגם במבנים טבעיים, וגם במולקולות, וגם בכבישים. והוא רצה להיות קרוב אליהם, והוא גם חש את זה באופן לגמרי אותנטי. אבל הוא לא מסתיר את זה. כשהוא כותב עוד חוזר הניגון, שזנחת לשווא, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמיו ואילן בגשמיו, מצפים עוד לך עובר אורח. הוא אומר, כך הוא פותח את ספרו הגדול הראשון. הוא אומר, הניגון שאני כותב בו, קשור בדרך ובעננים ובגשם. מה שאני עושה קשור בעולם הגדול. הוא קשור בבריאה, והוא קשור בכל מיני דרכים לבריאה. הוא יוצא ממנה, הוא בא אליה, ומי שעוזב את זה, עוזב את זה לשווא, אבל לא יעזור לו. משום שזה עוד חוזר, וזה יהיה בו. במיטבו, אלתרמן היה בתוך הניגון הזה. הדבר שמחזיק את הכל, לגביו זה ניגון. וזאת מילה שהיא בכלל לא גיאומטרית, והיא בכלל לא קשה להבנה, והיא לא מתמטית. לגביו גם העניין המתמטי, הוא לא היה מעצבן, כמו שזה עובר אלינו לפעמים בשיעורים בבית הספר. זה היה איזושהי דרך שאותו היא לא הפסיקה להפליא אותו, עניין המספרים. הוא מקדיש להם ממש אודות אחר כך, מין שירי הלל למספרים. לספרה, כן. לספרה, לסרגל. כן, לסרגל, כן. בדיוק. אריאל, תחילת אביב עכשיו, יום פתאומי, ככה כן. בוא נתייחס לשיר הזה, לשמחה הפתאומית. כן. יש לאלתרמן בכוכבים בחוץ, וזה מוכרח באמת לבוא אחרי שירי מכות מצרים, יש לו איזה דיבור מרתק על השמחה, וזה השיר יום פתאומי. אבל בשיר הזה אני אקדים ואומר, אני אקרא אותו, אבל יש בו איזה דבר מרתק. הוא אומר, כשיהיה לכל נורא יפה, ויהיה יום פתאומי כזה, כולו עוצמה ויופי, אנחנו לא כך נדע מה לעשות איתו. מה שאנחנו יודעים טוב טוב, זה להיות עצובים ולהשתעמם. ועכשיו ניכנס רגע לשיר הזה, כי הוא באמת פותח את החוכמה לכיוון אחר מאשר שירי מכות מצרים. לא החג פה אמרי, לא בשורת היונה, אבל חלונות להטו לראותנו, אבל השמיים כעז לבנה עלו ללחך את חציר גגותינו. העיר מרודפת ידיים חמות, בשחוק מחבואים נשוקה וצבותה היא.
הנה מטפסים על חזה החומות, גנים אדומי שפתיים. המולה לביאה, וחליל איילת, הרכיבן ישוק על כתף אדירה. אלוהי, הדורי עירך ההוללת, הוציאנה אליי לזירה. על שפתינו הזקין החיוך הנרפה, בבתי הבדידות צעדינו סרחנו. שיממון עיתותיך שגור בעל פה, וגדולי חכמיו אנחנו. אבל כי תושיט לקראתנו הפרח, מי בנתיבות חלבך יעבור? ליבנו דומע כמו חפרפרת, הוא עיוור, הוא עיוור באור. כי תגניב לו שמחה כאורחת של חג, שתבוא, שתיגע ואיננה, מה יאמר לה? במה יפאר השולחן? ואיפה ישיבנה? אלי החזק, גגותינו מוטים, לאסיף עצבונך בלילות וערביים. כי תשליך עליהם אור חיוך אמיתי, יכשלו עמודי הבית. מקסים. זה לגמרי מדהים. זה קצת קשור בחלום של שלמה. זה שיר שפונה לאלוהים. זה מתגלה פתאום באמצע. הוא אומר, אם היום הזה, היום המדהים הזה, שזה לא חג, ולא גאולה, לא בשורת היונה, לא סוף המבול. זה סתם יום של חול. סתם יום פנטסטי, אבל כן. זה מקסים שהוא פתאומי. נכון. שיום של חול הוא פתאומי. לגמרי. כאילו, אני יודעת שפתאומית לעד, עיניי בחלומות, גישה לאין קץ. לא, סתם יום. סתם יום, בדיוק. זה יום. ואחרי זה הוא אומר, זה אדיר מה שקורה כאן, ואז פתאום הוא עוצר ואומר, אבל אנחנו, על שפתינו הזקין החיוך הנרפה. חיוך כזה, מסכן. עכשיו, הוא לא זקן שהוא כותב את זה, הוא בן 27. וגם לא קטן עליו החיוך. לא. חיוך ראשון, כן. חיוך שני, הוא יודע להעריך את כוחו של חיוך. זה גם בשיר הזה יש מלא הומור, אבל הוא אומר מה שבאמת אנחנו יודעים להיות. זה בודדים ומשועממים. בזה אנחנו ממש מומחים. המשפט הזה, שיממון עיתותיך שגור בעל פה וגדולי חכמיו אנחנו. כן, אז זה יפה כאן, הסרקזם, הוא יודע שהחוכמה, זה כל כך יפה, הקישור שלו בין חוכמה ליכולת לשמוח. נכון. ליכולת להכיל אור ושמחה. מי שידע מאוד את הדרמה של החושך, זה כל כך יפה. נכון. אבל תראי את ההפתעה שיש כאן. עכשיו הוא נותן שיעור, זה גם קשור בליל הסדר. הוא אומר, אם אתה תביא לנו שמחה כאורחת של חג, שתבוא, שתיגע ואיננה, מה יאמר? במה יפאר השולחן? לאליהו יש לנו כיסא, אבל השמחה, אם תבוא לבקר אותנו שמחה, באמת, אנחנו יודעים מה לעשות בזה? אנחנו יודעים עם שמחת עניים. דווקא לדעת שמחת עניים. כן, זה אנחנו... אבל סתם שמחה. שמחה. כן. שמחה אמיתית. כן. אבל שבאה מהחיים פתאום. אבל השיר הזה באמת נותן פתחון פה לגודל של התודעה שלנו וליכולתה להכיל דברים. וזה ממש לימוד. זה יפה שאתה אומר פתחון פה, כי יש השמיים כעז לבנה עלול ללחך את חצרגותינו. ואחר כך הנה מטפסים על חזה החומות, איזה דימוי. כן, על חזה גנים החומות, אדומי שפתיים. כן, גנים אדומי שפתיים, יש ככה... כן, גם רכושני, העולם מלא חושניות. השמיים כאן יותר נמוכים מהגגות. הם עולים ללחך את הגגות. יפה, וגדולי חכמיו, אנחנו, וזה הולך ומצטמצם שם, וגדולי חכמיו, שיר נהדר. אדיר. לצומת סוף קורונה, תחילת אביב. אז היינו עם שלמה המלך, עם החכם, ועם נתן החכם, ועם הבן החכם, ואני נזכרת עכשיו נתן החכם, אלתרמן גם תרגם את שלמה המלך ושלמי סנדלר, אז איכשהו ככה הם נפגשו השניים האלה, שני תלמידי חכמים שהיו בעירנו, אבל אני לא רוצה לסיים את השיחה שלנו, אבל אני צריכה ללמוד ממה שעונים לבן
הראשון בהגדה, עד כאן, אין מפטירין אחר פסח אפיקומן, כן? אבל אני רוצה לקרוא כמה שורות דווקא משל נתן נוסף, שגם הוא לא היה טיפש, והוא נתן זך. החוכמה של מי זה היה, שזה יצא שהשם של שניהם הוא אותו שם? מי אחראי לחוכמה הזאת, לצירוף הזה? כנראה זה שמנהל פה את העניינים. מנהל פה את העניינים. שימו לב לסגול הרועד, כותב נתן זך בכל החלב והדבש. זו הסגולה שלך יפה, אריה. שימו לב לסגול הרועד. שימו לב לסגול הרועד. מששו את הרוח היטב. געו בעץ. זה מרגש אותי בגלל הריחוק החברתי, כן? כל הזמן אומרים לנו, כל כך הרבה זמן אומרים לנו, אל תיגעו. אל תיגעו, אהבה זה מרחק, אומרים לנו כל הזמן. וכאן, שימו לב לסגול הרועד, מששו את הרוח היטב, געו בעץ. הוא ירוק ובצמרת מוריק עוד יותר, והגזע מעוקל מעט, החודו אוכל בכל פה את לשד האדמה שאיננה נראית כאן לעין בעיר. שימו לב, מששו, געו היטב, כפליים, לשאוף את האור, להאיר, כל ענן, הוא עובר, והלילה לא יאחר. מה אתה אומר? קודם כל זה שיר נפלא. כמו הרבה מאוד שירים של זך, הוא עוסק בלחיות בתוך הזמן באמת, ולא לשכוח שזה חולף, כי הוא לא יאחר. אבל הקריאה הזאת, שימו לב לסגול הרועד. כלומר, בעצם לכל פרט ופרט במציאות. גם את שמת לב לפרט נורא מעניין שלמדתי ממך כרגע, שאמרת שהריחוק עכשיו הוא אהבה, דווקא לא נגיעה, ושזה סוג של זמן חירום, ושפתאום מתחלפת השפה. לרגע, אולי לרגע ארוך. אולי זה היום הגדול של הלב, שימו לב. אנחנו חוזרים איכשהו ללב. נכון. ללב שומע, שימו לב, זה נשזר בדברים של הפייטן הקדום, שימו לב על הנשמה, לשם, שבו, וההחלמה, זה הימים הגדולים של הלב, אבל בכל זאת הוא לא מוותר ואומר, געו בעץ. וחשבתי שיש איזו חוכמה בזה שאפשר להיות חכם בהרבה צורות. כן. קראתי את זה בגלל שקראת את הקריאה ליכולת לפתוח את הלב, לשמחה ולאור אצל אלתרמן ביום ביתומי, ואני אומרת לעצמי, החוכמה מאין תימצא מכל כך הרבה, היא יכולה לזרום בכל כך הרבה אפיקים, וזה כל כך יפה בעיניי. אני אומרת בשנה הזאת, שבנובמבר נפטר נתן זך, והם כל כך נשזרים לי זה בזה איכשהו כשאני שמה את שני השירים האלה, כי שניהם היו בעיניי מאוד מאוד חכמים, ולמרות שזך לא רוצה שנשים לב שיש לו לב, אני שמה לב שיש לו לב, לב חכם. בשירתו יש לו לב אדיר, ושם הוא נתן ללב שלו פתחון פה. והיא גם מנציחה את זה באופן יעיל ומדויק. הוא באמת נתן חכם מאוד מאוד. הוא אגב היה מאוד קשור באלתרמן. בקשר של בכי וחרון, שניהם לא רק עיוורים, אבל גם. ואלתרמן היה קשור אליו? היה קשור, בוודאי. היה קשור מאוד. הוא גם נפגע מאוד ממנו, אבל גם ידע, אני חושב שאלתרמן הבין את העלילה בעניין הזה. איך נסיים שיחה על חוכמה? אני מבקשת ממך להיות ככה שוזר של החוטים שלנו. אני חושב שהחזרה על דבריו של שלמה שם בחלום, היא הסגירה הכי יפה. והמשמעות שהוא נותן שם למילה לב. כי הוא נתן למילה הזאת לב, דבר שלא היה ברור שיש לה. המילה לב מופיעה במקרא כמה פעמים, אף פעם היא לא אמרה את זה בדיוק. אולי אצל בצלאל בן אורי היה שם, נכון? חכם לב, חכמי לב. אבל זה לב מבין. הלב הזה מבין. וסוג הבינה שיש לו, זאת בינה עמוקה ביותר. והקשר, בכלל להביא את המילה לב אל המילה הזאת בממדים כאלה.
כמו שהוא עושה, כמו שהפרק ההוא עושה. מאוד יפה. טוב, אז שמנו לב, תודה שככה הפנית את תשומת הלב. אריאל הירשפלד החכם, החכם הוא גם הנושא שלנו, אבל אריאל הירשפלד החכם, תודה רבה, שיהיו לנו ימים פתאומיים. תודה רבה, בילה החכמה.